כשאנחנו מדברים על מינוף, אז אני רוצה להראות לכם מה קורה כשכל אחד מצרף רק שני אנשים, מלמד את החברים שלו, את השני האחרים האלה, לשכפל את הפעולה הזאת, וככה בעצם לתת לזה להתגלגל, כמו כדור שלג, עד 8 דורות, כמו שאנחנו רואים כאן, זו המגבלה, ובעצם שכל אחד מביא רק 2, אז זה הופך להיות 2, 4, 8, וככה זה גדל. והמספרים שיש פה זה בעצם הסכומים שמצטברים לאותה שורה של כמות אנשים. זאת אומרת, בדור הראשון, מאחר שיש לנו $15 מכל בן אדם, אז יש לנו 2 כפול 15, זה 30. ובעמודה הזו אנחנו נראה, בעמודה כאן, אנחנו בעצם רואים מה הצטברות ממקודם. אז למשל, בדור השני שיש לנו כבר 4 אנשים בסך הכל, עם $18 מכל אחד, יש לנו 72, נכון? ואז בעצם פה אנחנו סוגרים את ההצטרפות, $102, שזה כולל הדור הראשון והדור השני. ומהמעגל השלישי, שאותם 4 מביאים גם 2, זה הופך להיות 8 אנשים כבר, אז פה אנחנו כבר מקבלים רק מהשורה, רק מה8 האלה, מקבלים עוד $96, בסך הכל במצטבר כבר 198, וככה כשאנחנו, העסק מתפתח ויראלית, וכל אחד מצרף רק 2, אנחנו מגיעים בסופו של דבר ל-256 אנשים רק מהמעגל השמיני, כאשר בטוטל זה בעצם כל הסכום הזה. זאת אומרת, יש לנו את כל המספרים האלה, זה מגיע ל-510 אנשים. אז זאת אומרת שבסך הכל יש לנו הצטברות של $5,158 במקסימום שאפשר להגיע, שכל אחד מצרף 2. עכשיו בואו נראה מה הקפיצה הדרמטית כשאנחנו מצרפים כל אחד 3 אנשים. אז ברגע שכל אחד מביא רק 3, אז 3 כפול $15 זה 45, ומהדור השני יש לנו כבר $18 כפול 9, זה 162. תזכרו שאתם מצטרפתם רק ב$100. ובמצטבר יש כבר $207. תכף נראה את ההשוואה, נשים את הטבלה של השניים ליד השלושה ונראה את ההבדלים. וככה עד דור שמיני, כאשר בסך הכל במצטבר יש לנו 9,840 אנשים בכל הקבוצה הזאת עד 8 דורות, והסך הכל המצטבר זה $98,000. כמעט $100,000, זאת אומרת שכמעט פי 1,000 על הכסף. פי 1,000 על הכסף, נכנסנו $100, במקסימום קיבלנו 98, כאשר כל אחד מצרף רק 3, וזהו, עוזר לחברים שלו ללמד את זה, גם כן משכפל 3, ובואו נראה מה קורה כשיש 4 אנשים לכל אחד. אז אותו דבר, יש לנו פה 4 כפול 15, 16 כפול $18, המספרים פה הרבה יותר גבוהים, ואנחנו מגיעים בטוטל ליותר $500,000, עסק מטורף, שאם קודם היה לנו $100,000 בשלושה, אז פה זה כבר לא כפול 1,000, זה כבר כפול 5,000, יותר מכפול 5,000. מטורף. עכשיו בואו נשים אחד ליד השני ונראה את ההשוואה. פה אני מקווה שיפול לכם האסימון. תראו את ההבדל. אם כל אחד מביא רק 2, ראינו שאנחנו מקבלים במקסימום $5,058. אם כל אחד מביא 3, קיבלנו את כמעט $100,000. ואם כל אחד מביא 4, קיבלנו יותר $500,000. עכשיו תראו את הקפיצה המשמעותית בין לצרף רק עוד בן אדם אחד, כמה זה משמעותי בכסף. פה בעצם ה-98 ביחס ל-5,000 זה יחס של 1 ל-19. אבל פה ה-$546,000 ביחס ל-$5,000 זה פי 105. היחס סך הכל להוסיף עוד בן אדם אחד. אם כל אחד מצרף 4 אנשים במקום 3, איזה מטורף. ההפרש פשוט הולך וגדל ונעשה משהו שהוא לא נתפס. למה זה קורה בעצם? הכוח של השכפול הוא
כאן באזור הנמוך, באזורים הנמוכים, וזו חזקה, אנחנו מדברים על פעולה מתמטית שהיא מאוד עוצמתית בשכפול שלה. אנחנו בעצם עושים, אם פה זה 2 בחזקת 8, פה זה 3 בחזקת 8, פה זה 4 בחזקת 8, ולכן המספרים גדלים בצורה מאוד מאוד משמעותית. אם זה יהיה 5 בחזקת 8, אנחנו נגיע פה למספרים הזויים. אז זה היה פרק מהו מינוף, ואיך זה קשור לכמה אנשים אנחנו מצרפים, איך זה יכול להשפיע על הכלכלה שלנו בחיים. אז נתראות בפרק הבא.